היי חברים, בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך פותחים ילדים במכונת כביסה AEG. אמנם זה נראית איזה שטות קטנה, אבל אנשים שואלים אותי לא מעט, ננעלה לי המכונה, איך פותחים. ברגע שיש נעילת ילדים, מופיע נורה הזאת של המפתח, שבעצם זה נמצא גם פה. ברגע שזה נמצא בנעילת ילדים, אפשר לנקות, לנגב ובטעות ללחוץ על זה. פשוט לא ניתן להפעיל את המכונה, אי אפשר להפעיל אותה. לא מאפשר. על מנת להוציא אותה מנעילה, סליחה, פשוט לוחצים על שני הלחצנים האלה, איפה שמסומן המפתח. הספין והסטיין פריווש. בסדר? לחיצה של כמה שניות, שלוש שניות, פותח את המכונה מנעילה. אז אתם יכולים. עם תוכנית, סטארט, והמכונה נכנסת לפעולה. אוקיי? עוד פעם, שלוש שניות על שני הלחצנים האלה נועל, שלוש שניות על שני הלחצנים האלה פותח. לא נותן לכם לבדוק, להפעיל את המכונה, תבדקו אם האייקון של הנעילה מופיע לכם על הצג הראשי. חברים, תמשיכו לעקוב, תעשו לייק לסרטון, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. להתראות.